לכל העשרה הימים האלה יש כמה תוספות בתפילה שהן נחוצות, כגון זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. מי שלומד קצת פנימית יודע, זה נקרא כוונת הנסירה. שם זה עיקר הכוונה והעבודה שכל העשרה הימים האלה. אני אדבר בפשט עכשיו, לא בקבלה, רק בפשט. זוכרנו לחיים. כולם נזכרים לפני השם. בראש שנה, תור הרבה אנשים שנזכרו, אבל לא שימו את השנה, למה? כי נזכרו למיטה. כולם נזכרים, השאלה, למה? הרבה פעמים נזכר לחיים טובים. אחר כך, מלך חפץ בחיים. אחרי שביקשנו שהזכירה תהיה לחיים, להמשיך חיים נצחיים לנשמותינו. מי שכותב כדאי לכתוב את זה. עוד פעם, זוכרנו לחיים. יהי רצון שתכלית הזכירה שהיא נזכרת לפניך, תהיה לחיים ולא למיטה חס ושלום. אחר כך, מלך חפץ בחיים. להמשיך חיים נצחיים לנשמותינו. כותבנו בספר חיים. להמשיך חיים ארוכים וטובים גם לנפשנו וגופנו. למענך אלוהים חיים. כדי שנזכה לעבוד אותך כל השנה בשמחה. שוב הדעת, משהו חי, הוא בריא, הוא שמח, יש לו פרנסה טובה, יש לו יישוב הדעת, הוא שלב, הוא שמח, המוח שלו מורכז בתפילה, מורכז בלימוד תורה, מורכז במצוות, מהרני בעבודת השם. זה דבר חשוב מאוד. תראה איזה כובד משקל יש בתוספת הזאת. לך, אדוני, הצדקה, ולנו בושת הפעם.